טוב, האובייקט הבא שאנחנו מסתכלים עליו זה בעצם יצירת מודלים תלת מימדיים. פה יש לנו את הרובוטריקים, יש לנו טריגר שמזהה האייפד או האייפון, וברגע שהוא מזהה את זה עולות הדמויות התלת מימדיות. אנחנו יכולים לראות את זה קורה פה. אני אנסה להראות לכם איך אפשר בעצם גם להפעיל את הדמויות האלה, וכמובן שיש אפשרות לזום, ממש זום אין, זום אאוט, אותו דבר יש גם לדמות הזאת. אפשר לסובב את הדף, אני פשוט לא יכול להראות כרגע, אבל אתם יכולים לראות בעצם שהאייפד מכוון עם המצלמה על הדף ורואה את הדמות.